ולא המדרש עקר אליו מעשה. אדם שהוא לומד ולא עושה, לא שווה כלום. מה שווה? שהוא לומד ולא עושה. כתוב בלשון ירושלמי, פרק עמוד שבת. כל הלומד תורה ואינו מקיים, נוח לו, שנהפכה שלייתו על פניו ולא יצא לאוויר העולם. יש סכנות, שנהפכה שלייתו על פניו ולא יצא לאוויר העולם. יגיד, נוח לו שלא נברא, נוח לו שלא נוסף. אבל מה זה שנהפכה שלייתו על פניו? בגמרא במסכת נדדה, דף ל"א, העובר כשהוא נמצא במעי אמו, שולח הקדוש ברוך הוא מלאך, ולומד את התורה כולה, הוא יודע את כל התורה כולה. ואחר כך כשיוצא, נותן לו סתירה אחת, שוכח את הכל. כדי שיעמול וימצא עוד פעם את התורה. כי למה מלמד אותו? ככה יהיה קרוב יותר שיזכור את העניין. אדם שלמד דבר, שכח אותו, עוד פעם זוכר אותו, זה משהו אחר. בפנים, בתוך מעי אמו, הוא יודע את כל התורה כולה. אז למה יוצא לאוויר העולם? אם יש תורה? יש תורה, יש במעי אמו, ללמוד תורה שמה. אבל שמה לא יכול לקיים את המצוות. איך מקיים? מי יכניס שמה בתוך מעי אמו אתרוג? מי ייתן לו מסע שיאכל? ולפסח. עולם זה עולם העשייה, עולם המעשה. לא רק על המדרש, אלא המעשה. הוא יוצא בשביל לקיים את המצוות כולם. אבל זה שהוא לומד ולא מקיים, נוח לו שההפכה שלו על פניו, יישאר שמה בפנים. בשביל מה יוצא לאוויר העולם? בשביל לקיים את המצוות. למה לא מקיים? הלומד ואינו מקיים, נוח לו שההפכה שלו על פניו. כן, עקר המעשה. מה שלומדים, חוכמה ומוסר, אהבת הבריות, מקרבן התורה, חסד, מהו רחום יותר רחום, מהו חנון יותר חנון, מהו רב חסד יותר רב חסד. כך שיחד ללמוד מדרכונו, מדרכיו בדרכיו, כך בתורה.